אוניברסיטה חדשה בנצרת. תודה רבה לך. הבנקים בישראל הם לא אהובי נפשם בלשון המעטה של רוב הישראלים. סקר חדש שאנו מביאים הערב מגלה שהציבור זועם בעיקר על העמלות והריביות הגבוהות. הוא מוכן לוותר על שירותי הסניף לטובת שירותים שניתנים באינטרנט, בחנויות, אפילו בתחנות דלק. הנה הכתבה של עוז רוזנברג. בפרסומות כל בנק טוען שאצלו הכי כדאי להיות, אבל סקר שאנחנו מציגים כאן הערב מראה שבפועל הציבור לא ממש משתכנע. אדם שיש לו כבר פקיד או מישהו שהוא מכיר בבנק במשך שנים מאוד מאוד ארוכות, חושב פעמיים אם לעבור בנק וליצור את המערכת אמון הזאת מחדש. הסקר בוצע בקרב 500 איש שמייצגים את האוכלוסייה היהודית בישראל ואומר דבר אחד בכל ברור. הציבור כבר לא קונה את ההבטחות של הבנקים אליו. 71% חושבים שהעמלות גבוהות מדי. רוב מי שטענו אחרת הם צעירים וסטודנטים שלא משלמים עמלות כלל. כך גם לגבי הריביות, 75% זועמים על ריביות גבוהות. הציבור מעוניין לבוא לבנק אינטרנטי, לבנק קואופרטיבי, לבנקים חברתיים. הציבור מעוניין לקבל שירותים בחנויות כמעוניות, בחנויות או תחנות דלק, בסניפים של סופר פארם, וזה בהחלט דבר חדש ומאוד מאוד מעניין. על פי הסקר תמו הימים שבהם הציבור היה נאמן לבנק. הכל היום נמדד על פי המעשים. הנה 75% מהנשאלים שהיו עוברים לבנק אחר אם היה מציע להם תנאים טובים יותר. יותר ממחצית מהנשאלים מעדיפים בנק שיציע להם שירותים קרוב לבית 24 שעות ביממה, וכ-80% אמרו שהיו עוברים לבנק אינטרנטי שפועל 24 שעות ביממה אם היה נותן להם הנחה בריביות ועמלות. במרווח הזה שבין האכזבה למציאות הוקם בשנים האחרונות מיזם הבנק החברתי. גוף עתידי שאמור להתנהל ללא הנהלה והשקעה כספית ראשונה של כמה אלפי שקלים מכל חבר, יהפוך לבנק לכל דבר ללא מטרות רווח. שיעורי העמלה והריבית יהיו בהתאם. חלק מתחושת המצוקה של האנשים שהוציאו אותם לרחובות נעוץ בקיומם של ענפים ריכוזיים במשק הישראלי. ואחד הענפים שסובלים בעיקר מהיעדר תחרותיות הוא ענף הבנקאות. כ-93% מענף הבנקאות מוחזק בידי חמשת הבנקים הגדולים. זה היה בשנת 2011. היום בשנת 2013 אנחנו מעל 95%. מיזם הבנק החברתי ודומיו עדיין נמצא בשלב הרעיון, אבל הוא מהווה פתרון מאוד זניח. הפתרון האמיתי יצטרך להגיע מכיוון הנגידה החדשה ובנק ישראל ביצירת תחרות אמיתית בין הבנקים. בינתיים הציבור בישראל ייאלץ להמשיך לחרוק שיניים ולשלם הרבה. טוב, אז מהתחרות או חוסר התחרות בבנקים לתחרות